השבוע בסדר חברתי. דיכוי מסריח, תרתי משמע. פתאום החלון התנפץ והריח המסריח הזה, הסילון של הבואש נכנס לתוך הבית ובעצם השפריץ על כל הסלון. נשק כימי, השתיקה יפה לו? אנשים שגרים בנס ציונה לא רוצים לדעת אם יש מצבורים של נשק כימי לידם? אני הייתי רוצה לדעת. אירוע התרמה למען ילדי סוריה. איפה שיש ילדים במצוקה, תפקידנו לעזור. סוף עונת המסיק, אלימות, קריטה ושריפת עצי זית. לפעמים אני מרגיש שהפלסטינים הם היהודים החדשים פה בסביבה, עושים להם ולוחצים עליהם והם ממשיכים לחיות. חדשות טובות אודות מאבק העובדים במוסך צרפתי. הזמנה לצדה בדרישה להעלאת שכר המינימום, ולכנס בנושא מרחב ציבורי בטוח ליהודים ולערבים. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. נתחיל עם ירושלים. במהדורות הקודמות דיווחנו על השימוש המופרז שעושה המשטרה בהצבת מחסומים ובירי של גז מדמיע ללא הבחנה בשכונות הפלסטיניות שבירושלים המזרחית, דבר שמהווה ענישה קולקטיבית. בחודשים האחרונים החלה המשטרה להשתמש גם בבואש, נשק לפיזור הפגנות שנפוץ בשימוש הצבא בהפגנות ברחבי הגדה. מדובר במסעית שנוסעת לעבר המפגינים ומתיזה עליהם נוזל מסריח שרחו נשאר ימים רבים. מסתבר שהשימוש בבואש נעשה בירושלים המזרחית לא פעם בניגוד לכללים ולא באמת כדי לפזר מפגינים. מעדויות התושבים, הבואש מופעל בלילה כשאין כלל הפגנות. הנוזל המצחין מוטז על מבנים, בתי מגורים וחנויות. התושבים נאלצים לחיות ימים ארוכים עם צחנה כבדה המעוררת בחילה. צריך להבין, בחודשים האחרונים נעשה שימוש בבואש כמעט לילה-לילה בשכונות שונות. כמעט כל השכונות נפגעו מהשימוש בבואש, בעיקר איסאוויה, ג'בל מוקבר, צור בהר, עטור. והגיעו אלינו עדויות של משפחות שפשוט ישבו בבית לפני שהילדים הלכו לישון, ופתאום החלון התנפץ והריח המסריח הזה, הסילון של הבואש נכנס לתוך הבית ובעצם השפריץ על כל הסלון. הגיעו אלינו תלונות על אנשים חולים שפשוט לא יכלו להישאר בבית שאליו הבואש חדר. הגיעו אפילו עדויות מבית החולים אל-מקסד במזרח ירושלים, שהבואש ירה ממש בסמוך לבית החולים, ובית החולים נאלץ לפנות חולים למחלקות אחרות, חולים שסבלו מאסטמה. בשבוע שעבר פנתה האגודה לזכויות האזרח למפכ"ל המשטרה בדרישה להפסיק את השימוש בבואש בירושלים המזרחית, מכיוון שלא ניתן לשמור שם על הנוהל המשטרתי המסדיר את השימוש בו, שימוש בשטחים פתוחים בלבד, ואיסור פגיעה בקשישים, בילדים ובנשים בהיריון. צריך להבין, מדובר על שכונות מאוד מאוד צפופות. עשרות אלפי אנשים סובלים יום יום, לילה לילה, את הסירחון הכבד הזה. מדובר בתושבים שאין להם שום קשר להפרות הסדר, ובפועל בעצם אין דרך אחרת להתייחס לאמצעי הזה, אלא בדרך של ענישה קולקטיבית. נציין כי קיים פער מקומם בהתייחסות המשטרה לרמת הסיכון במגע עם הבואש. כאשר מדובר בתושבים, החומר מוגדר בנהלים ככזה שאינו מהווה סיכון בריאותי לבני אדם. ואילו כאשר מדובר בשוטרים הבאים במגע עם החומר לצורך תפעולו, המשטרה בנעליה מזהירה אותם לגבי סיכונים כגון חנק כתוצאה מהשתנקות, שיעול יתר ורגישות אלרגית. מעניין. ולנשק כימי נוסף, כזה שהשתיקה יפה לו, כך לפחות על פי ממשלות ישראל. רבות ממדינות העולם הבינו בשנים האחרונות שאין להשתמש בנשק להשמדה המונית, גם לא לצורך הרתעה. בישראל הנשק הכימי מוצג בתקשורת בהקשר של סוריה, וכל שיח אחר ביחס לישראל מושתק. מדיניות העמימות של ישראל שהתחילה מהסוגיה של הנשק הגרעיני הפכה להיות עמימות מאוד מאוד רחבה. יש היום מטריה של עמימות מסביב לנשק גרעיני ומסביב לנשק ביולוגי ומסביב לנשק כימי.
ומעבר לכל העמימויות האלה, הגיע הזמן שאנחנו נתחיל לקיים דיון על שאלות שהן שאלות גורליות לנו אזרחים בישראל ולנו אזרחים במזרח התיכון. אני חושב שהאינטרס שלנו לגרום לכך שבסופו של דבר המזרח התיכון יהיה מזרח תיכון חופשי מנשק להשמדה המונית. אך האם מדיניות העמימות עדיין רלוונטית במזרח התיכון שמתחיל להתפרק מנשק כימי? על כך ועל סוגיות נוספות בנושא, שוחחו מומחים בינלאומיים בכנס שהתקיים לאחרונה בתל אביב ובכנסת. The strategic threat of chemical weapons from Syria has been removed. We have now, I think, 98% of the chemical weapons arsenal having been destroyed. Less than a year after the decision to do so. The success of the Syria mission showed that the chemical weapons convention works. It is a successful treaty. צריך לזכור שישנה אמנה בינלאומית שאוסרת על השימוש בנשק כימי. מדינת ישראל חתמה על האמנה הזו, אבל במהלך השנה הקרובה אנחנו נשאר האחרונים, יחד עם צפון קוריאה ומצרים, שלא לאשרר את האמנה הזו. משמעות אישרור האמנה היא התחייבות שלא לייצר או לאגור נשק כימי ולקבל את מנגנוני האכיפה של האמנה. מעבר ליצירת דעת קהל חיובית אודות ישראל, הצטרפות לאמנה יכולה לתרום לישראל בדרכים נוספות. Membership would deliver diplomatic security and economic benefits to Israel. By being a member of the Chemical Weapons Convention, it would have better access to so-called Schedule 2 chemicals, chemicals that are traded widely but do have possibilities in a chemical weapons program. Membership would certainly not cut across any strategic options for Israel for the simple fact that chemical weapons cannot be used anymore. Nobody would ever use chemical weapons. They are taboo. אז האם בכלל לישראל יש נשק כימי? The Israeli foreign ministry official who comes pretty much every year to the annual conference of states parties in the Hague denies that has said to all of us probably privately Israel doesn't have a stockpile. לישראל על פי הערכות יש את כל סוגי הנשק להשמדה המונית, אלא כמובן הערכות. אפשר לומר שהיה שימוש חלקי, כי שימוש בזרחן לבן בשטח מאוכלס נחשב לשימוש בנשק כימי. ישראל עשתה את זה, ישראל הפסיקה לעשות את זה, תודה לאל, או תודה ללחץ בינלאומי. זה לא מספיק שלא עושה שימוש, מספיק שאנחנו לא יודעים אם יש נשק כימי. אנשים שגרים בנס ציונה לא רוצים לדעת אם יש מצבורים של נשק כימי לידם, אני הייתי רוצה לדעת. תיעוד מלא של הדיונים בכנס המומחים ובכנסת ניתן למצוא באתר הטלוויזיה החברתית. מזה 3.5 שנים משתוללת בסוריה מלחמת אזרחים עקובה מדם תחת מטריית האדישות של העולם. קרוב ל-200,000 הרוגים ו3 מיליון פליטים מחוץ לסוריה, 1.5 מיליון מהם נערים וילדים. ילדי סוריה איבדו את בתיהם, את הוריהם, את האפשרות ללמוד ובעצם את עתידם. אצלנו בישראל לא כולם אדישים. לפני כחצי שנה הוקם הוועד לסיוע הומניטרי לעם הסורי במטרה לסייע לילדים סורים הנמצאים במחנות הפליטים מחוץ לסוריה. הוועד כולל אנשי ציבור יהודים וערבים. בתחילת השבוע קיים הוועד אירוע תרמה. אנחנו כאן למען ההמונים שסובלים שם, ולכן זה הזמן לפנות לערבים וליהודים כאן ובכל הארץ. תפתחו את הלב וגם תפתחו את הארנק ותתרימו בנדיבות לעם הסובל מעבר לגבול. אחת השאלות שהופנתה למארגנים הייתה למה דווקא ילדים בסוריה? האם לא דחוף יותר לעזור לילדים ישראלים במצוקה או לילדים פלסטינים בעזה? קודם כל, למה סורים? למה לא ישראלים? מה עם הילדים בעזה שהרסנו את הבתים שלהם? והתשובה שלי לעצמי, זה לא או ואו ואו ואו, זה גם וגם וגם וגם. איפה שיש ילדים הזקוקים לעזרה, איפה שיש ילדים במצוקה, תפקידנו לעזור. אני רוצה שפה בישראל ידעו ערבים וידעו יהודים, שאפשר אחרת, שאפשר שאנשים יחברו יחד לפעילות הומניטרית משותפת, שאין שכר בצידה, אין אינטרס מאחוריה, חוץ מאשר לקיים את המצווה האנושית הבסיסית של להיות בני אדם, וזה הדבר שיחבר בינינו. ממארגני האירוע נמסר כי עד כה נתרמו כ40,000 שקלים. להעברת תרומות בקרו בדף הפייסבוק, הוועד לסיוע הומניטרי לעם הסורי.
עונת מסיק הזיתים הסתיימה, וגם השנה חוו הפלסטינים אלימות, קריטה ושריפת עצי זית והגבלה בנגישות חופשית לאדמותיהם. טעימה מהמסיק הפלסטיני האחרון בכתבה הבאה. צומת דרכים. כאן הכביש המוביל להתנחלות תפוח, וכאן הדרך לכפר הפלסטיני יסוף. תושבי יסוף, המנועים מלהגיע אל חלקותיהם, לא יכלו להושיע כמעצי זית שנחרטו כאן לאחרונה בחסות החשיכה. אחמד מוסטפה ומוחמד סעיד מהכפר יסוף התלוו אלינו לחלקה בנחרטו העצים. לא היינו צריכים לנסוע רחוק, וכבר ניסיונות הצתה התגלו לעינינו במטע שעל רכס ההר. החלים באים, שמו הגלגל ונדלקו אש. מתנחלים, שורבים את הזיתים, שורבים את האוטו. אין דבר שהם לא יעשו נגד הפלסטינים. הצבא אומרים, אנחנו לא יכולים לעשות למתנחלים כלום. מי שיכול לעשות להם את המשטרה. ומתי יבוא המשטרה, אתה לא יודע. באמצע הדרך ובלי כל סיבה נראית לעין, מוצב לו מחסום. תוך מספר דקות, צצים להם אנשי הביטחון שתפוח וחוסמים לנו את הנוף. אתה תוכל לספר לי על השרפת עצים? תחבא את המצלמה, אני אספר לך. אנשי הביטחון שתפוח שיעשו הכל כדי שלא נצלם את העצים הקרוטים, הזיקו את הצבא. החיילים חולפים על פנינו כאילו היינו שקופים ומעכבים מיד את מלווינו הפלסטינים. כל יום מתנחלים, יורדים לזיתים, חותים לנו הזיתים. עכשיו יש לנו זיתים שם, אחרי המתנחלה. עכשיו אנחנו לא יכולים להגיע לשם, בשביל לקטוף הזיתים. כלכלתם של כפרים פלסטינים רבים בגדה תלויה בעונת המסיק. זה גם זמן טוב לפורעים מההתנחלויות להתנקל, לגנוב, לקרות ולהשחית. ארגוני זכויות אדם נרתמו לעזור לפלסטינים בתקופה קריטית זו של השנה. בין הארגונים הבולטים בשטח הם רבנים לזכויות האדם, המשמשים כל יהודי אחר מזה של הזרם הדתי המרכזי. אנחנו כבר מתעסקים בזה מ-2001. התחלה אנחנו והפלסטינים, שאנחנו מנסים להיות מגנים אנושים, ספגנו ירי, מכות, ובסוף הלכנו לבגץ, יחד עם ארגון זכויות אזרח וחמש כבר מועצות מקומיות פלסטיניות. וכתוצאה מהפסק דין ב-2006, המצב מאוד שונה. הודות לפסיקת בגץ, הצבא מחויב לאפשר לפלסטינים להגיע לאדמותיהם בתקופת המסיק. אך מגבלות רבות עדיין מורמות לאורך קו התפר. את זית היה סמל של סוף המבול ותחילת החיים החדשים, והתגלגל מהמקורות שלנו את זית או עלי זית כסמל השלום. יש מדרשים שמדברים על עץ הזית כסמל של עם ישראל. בנסיבות של רדיפות של רומאים קוטעים את זית וצומח מחדש, עם ישראל הוא כזה. לפעמים אני מרגיש שהפלסטינים הם היהודים החדשים פה בסביבה, עושים להם ולוחצים עליהם והם ממשיכים לחיות. העצים הזה אני זוכר אותם שאני קטן. יש לנו עצים יותר מ-500 שנה. ויבוא לך איזה מתנחל לא יודע מאיפה, מספרט או מאמריקה, ויגיד לך שזה אדמה שלי, מה אתה עושה בו? הלכנו לבית משפט, הלכתי איתם אולי יותר מחמש פעמים לבית משפט. אז אני אמרתי לשופט שאתם מדברים על הדמוקרטיה במדינת ישראל, ואומרים החוג הוא החוג, כולם התחת של החוג. אתם לא עשיתם שום דבר להם. מתנחלים מדגישים רק ערך אחד, ארץ ישראל, ארץ ישראל השלמה. שלושה דברים שחזל אומרים שעליהם צריך אדם דתי להיות מוכן להקריב את הנפש. ארץ ישראל לא אחד מהם. באיזשהו שב אתה גם מרביץ? חלילה. וצריכים להיאבק על חיים פה, עם הערבים שחיים פה, ולקדש את החיים, לא רק את האדמה. ארגון זכויות האדם יש דין מציין בדוח שהוציא לאחרונה כי משנת 2005 ועד היום, מתוך 246 אירועים של פגיעה מכוונת בעצים בגדה, רק ארבעה הניבו כתבי אישום. מה הפלא אם כן, שברוב המקרים של פגיעה בעצי זית, הפלסטינים מעדיפים שלא להגיש תלונה כלל.
והנה עדכון משמח לגבי מאבקם של עובדי מוסך צרפתי, עליו דיווחנו בעבר. בעקבות עתירה לבגץ שהוגשה על ידי ארגון העובדים מען, בוטלה השבוע מניעת הכניסה לישראל של ראש ועד העובדים חתם אבו זיידה, שעבד במוסך 17 שנים. נזכיר, היתר הכניסה של ראש הוועד לאזור התעשייה מעלה אדומים נשלל ממנו, לאחר שמוסך צרפת יגיש תלונת שווא בסוגיה ביטחונית נגדו, וזאת כדי לפגוע בניסיון העובדים להתאגד. ביטול צו המניעה נגד ראש הוועד הפלסטיני הוא בבחינת הישג תקדימי במאבק למען זכויות העובדים הפלסטינים, שכן מעסיקים ישראלים רבים באזור נוהגים לעשות שימוש מניפולטיבי בהיתרי העבודה כמכשיר ליצירת פחד ולמניעת התארגנות. ולפני סיום, שני אירועים שראוי להצטרף אליהם. האחד, ביום רביעי השבוע, הפגנה למען העלאת שכר המינימום. צעדה שכותרתה לא מוותרים על המינימום, תצא ב6:30 בערב מכיכר רבין בתל אביב לבית אריאלה. השני, כנס מרחב ציבורי בטוח, התקיים בחיפה ביום שני, ה8 בדצמבר, וינסה לתת מענה לשאלות. איך ניתן לייצר מרחב ציבורי בטוח בזמן קונפליקט? ומה יכולה להיות תרומתן של המנהיגות הפוליטית, התקשורת והחברה האזרחית. עד כאן, סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.